ישראלי. זה פעם ראשונה שאני עושה את מה שאני עושה עכשיו.
אני אוהב אתכם המון,
נראה לי, אני לא יודע מי אתם. תתחילו להכיר אותי, אני אהיה סבבה, אני חושב. ביי. ביי. הסאונד היה טוב, האיכות הייתה טובה. תגיבו לי גם. כי אם לא, אני מעיף אותך פה, הבנת? מעיף אותך.